היום עשו כוחות הביטחון ליד כוכב השחר מספר בתים של משפחות ומבנים של בני נוער. המציאות הזאת שבה הערבים משתלטים על שטחי יהודה ושומרון ושר הביטחון וראש הממשלה בוחרים להרוס בתים של יהודים היא בלתי נתפסת. חזרנו לארץ אחרי אלפי שנים לא כדי לתת אותה לעם אחר. אני מצפה ששר הביטחון וראש הממשלה יחזירו את המשילות ליהודה ושומרון, יפסיקו בהרס בתי יהודים ויעסקו בשליטה על אדמות יהודה ושומרון.